עדכונים על משפט נתניהו, מה שהיה אתמול, חתיכת אירוע, כאילו בכל זאת מגיע ראש צוות החוקרים, סוף סוף מגיע רגע שבו בהכרעת בית המשפט שהכריח את הפרקליטות, כן? זה לא פעם מיוזמתה, אנחנו כבר ב-7 בפברואר 23 למניינם, נחשף המסמך שבו רואים מי היה באותה ישיבת תכנון של תרגיל החקירה הפסול של ניר חפץ. מודה שם ראש צוות החוקרים שנעשו עבירות על החוק, ושבחקירה שעסקה בראש ממשלה אשכרה היו הזנות סתר לא חוקיות, והם ידעו מה הם עושים. ואני מסתכל, אין מילה. יש באתר פה ואתר שם, אבל אני לא רואה את זה בשערים של העיתונים. אני, עכשיו תשמעו, אני לא פה על תקן מבקר תקשורת, כן, אתם יודעים שאני נמנע מזה. אבל קצת, קצת היגיון לשרת את הציבור, לתת מידע, לחדד מה הולך, מה קורה, איך קורה, זכויות נחקר, כאילו מדברים פה על דמוקרטיה יום ולילה. יש כאן אנשים שכל היום מדברים על קץ הדמוקרטיה ועל הסכנות שיהיו בעקבות הרפורמה, הם קוראים לזה הפיכה, מהפכה, וכשהמציאות תופחת על פני כולם פה ורואים את הדבר הזה שחור על גבי לבן בבית המשפט, אז אפילו לא אומרים את זה, אז אפילו תעשו מרית עין, תעשו כאילו איזה קטע שכאילו זה מעניין אתכם, שכאילו קורה משהו שם ששווה להתקן את הציבור, שאולי יש כן דברים שראויים לתקן, כאילו לא, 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 לא צריך להגזים בגודל או בפונטים או אפילו לא צריך לכתוב דרמה, אפילו אל תכתבו אפילו בטח לא ביום כזה, כן, רעידת אדמה משפטית, כי זה לא רגיש ואנחנו רואים מה זה, חס ושלום, השם ישמור, כן. טוב, בוקר טוב אבי וייס, אתה איתנו שוב? אנחנו איתך, ואני יכול להזכיר לך שרק לפני שבוע חשבתי שהמשטרה מפעילה כלי, לא פגסוס, כדי לחדור לטלגרם. אז יכול להיות שגם לטלגרם שלך או שלי. אז רגע, יכול להיות שהזינו לשיחה של בנט עם זלנסקי, כשהוא אמר לו שפוטין לא יחסל אותו? כי זה גם היה כנראה בטלגרם. קשה לדעת, אתה אומר. זה אני לא יודע. קשה לדעת, אני יודע. בוא נסכם. מתי מסתיימת עדותו? תכף היה לחסון תהיה, אגב, בוקר טוב שוב, פעמיים כי טוב. תודה לכם על הצפייה ועל ההזנה. קיבלתי הרגע את הרייטינג של אתמול בערב. תשמעו, זה פשוט מחמם את הלב. אני בדרך כלל לא מדבר על זה כאן, אבל וואו, תודה רבה לכם על האמון, על הצפייה. זה נותן המון כוח. שומע וייס, 8.2 אתמול ב-10:05, ואתה היית חלק מזה, היית איתנו בשידור, אז מחמם את הלב מאוד. חשוב שהציבור ידע את האמת. התיק הזה תפור על ידי אנשים שלא מכירים את החוק, מתכחשים לאמת, מתכחשים למדע, ממש, הוא מתכחש למדע, הוא טוען שהאיכונים הסלולריים לא מדויקים, שזה איכון סלולרי יותר יותר חזק מבחינה מדעית מטביעת אצבע, והוא גם משקר. ואתמול לדוגמה הוא שיקר בנושא של השיחה שהוא וציפי גז, עורך דין ציפי גז, שהיום שופטת, ניהלו מחוץ לחדר של שלמה פילבר, והוא טען שזה שיחה בין שני אנשים טכניים, רשמת וקצין שעוסק שם, ונתן איזה הסבר, אבל יש, אני חוזר, תיעוד רשמי של מומחה לזיהוי קול, תביעת קול זה כמו תביעת עזה, שזיהה את הקול שלו והקול של ציפי גז. אם אתה טוען שזה שניים אחרים, תביא, אתה סגן ראש אח"מ. ומה קורה בשיחה הזאת? שוב פעם, אתה שוחה בפרטים. הם מדברים על הפגסוס, ששקלו פגסוס. הבנתי. שלמה פילבר, וגם היא אמרה, ציפי גז, שגם החיפוש בביתו של שלמה פילבר לא היה חוקי, ואז הם מדברים שזה עוד צלש או תרש, והוא אומר, לפי דעתי זה תרש. זאת אומרת, הוא הבין שזה משהו אחר. סליחה, אתה סגן ראש אח"מ, המזב. שייך אליך לאגף החקירות, תוציא מומחה ממזב שיביא חוות דעת שאכן זה לא הכל שלך, אבל הוא לא... אבל שואל את עצמו המאזין הסביר שעכשיו בדרכו לאן שהוא. אוקיי, אז הנה הגיע ראש צוות החוקרים ב-3000 ו-4000 יואב תלם, הנה המסמך של הפגישת התכנון של תרגילי החקירה הפסולים נחשף, הנה מתברר שהוא היה שם, הנה מתברר, מי עוד אמרת שם, שהייתה שם ביחד איתו,
ציוד עם תירוש כמובן, ציפי גז. תירוש וגז ועוד עורכי דין ועוד קצינים והכל. והנה חשפת את המסמך בקשר לתרגיל לאלוביץ' ובנו אור. והנה מתברר ככה, והנה מתברר ככה, והנה עוד סתירה, אבל לאן כל זה הולך? סליחה, אנחנו לא בארצות הברית. בדיוק, הכל נועד לשרת את טענת השופט היה מבטל את המשפט מיד, יש פירות העץ המועל. בישראל אין, אפשר לשקר, אפשר להעליל, אפשר להוציא ראיות שלא בדין, ואתה רואה שהמשפט נמשך. תראה, שופטים גם בישראל, ולא השופטים האלה, למה? מפני שהם נמצאים באור הזרקורים, היו מתערבים. כל שופט סביר וכל בית משפט אחר היה מתערב. במקרה הזה הם די עדינים, אבל זה דבר שההיסטוריה תשפוט אותו, לא אני. כמה זמן אותי משך חקירתו הנגדית של תלם? היום הוא מסתיים, היום יש עורך דין חדד חוקר אותו בנושא של תיק 1000, עורך דין נבית נגב תחקור אותו בעניין של תיק 2000 של מוזס, ותהיה חקירה נגדית חוזרת אולי של טוונקין, ובזה ייגמר בצהריים הציפור הזה של יואב תלם. ציפור עצוב מאוד, 8 ימי חקירה שבהם תת ניצב במשטרת ישראל שלא חקר איש מימיו, ניהל את החקירות הכי רגישות בישראל, והיה עם תזה מההתחלה, עם תזה, והוא אמר אותה, תזה שנתניהו הוא עסק בשוחד בינו לבין אלוביץ' עם הסיפור של וואלה ומול הטבות רגולטוריות. הוא בנה את התיאוריה הזאת יחד עם אחרים ודבק בה עד רגע זה. הוא הודע בדיון שהם לא בדקו א', לא בדקו ב', לא בדקו ג', למשל לא בדקו האם טענת נתניהו שהוא דיבר עם כולם, עם כל האורחים, לא רק עם וואלה. אגב, עם וואלה הוא לא דיבר, הוא דיבר עם אלוביץ', עם מנכ״ל וואלה הוא לא דיבר אף פעם. והאם הייתה הטיית סיקור? כן, הייתה הטיית סיקור, ותוך כדי הסיפור הזה של 2015 קיבל שאול אלוביץ' מסמך שבו מוכיח שרוב המאמרים בוואלה הם נגד נתניהו. סליחה, אתם לא ראיתם את המסמך הזה? למה לא ביקשתם מיפעת מחקר השוואתי בין וואלה לעיתונים אחרים? ואז היו רואים שזה יותר גרוע מוויינט אפילו בנגד נתניהו. זאת אומרת, כל התיאוריה שלו בנה בראש. כמעט נגמרו לי המילים בקשר להליך הזה, אבל ההצגה נמשכת, ואולי, נכון. אתה יודע, אולי טוב שאנחנו לפחות רואים למה צריך תיקון ולמה צריך שנות ולמה הכל. כן, אני מזכיר שהגברת גז היום היא שופטת בישראל, כן? השופטת גז שישבה בישיבת תכנון של תרגילי חקירה פסולים לעדים במשפט נתניהו ראש הממשלה, שיש לך שם צוות של כמה אנשים עסקו בזה? 700 אנשים, כן? כל המערכת מגויסת, כל המערכת, כל הלהב 433, כל יחידת העילית של המשטרה, כל הפרקליטים. נכון, עוד 500 איש בסיג אינסיידר, כן. צוות איפכה מסתברה, ואיפכה לא יודע מה, ולא עושים השוואה בין הדבר הכי בסיסי, שזה הסיקור הלכאורה חיובי, או איך זה נתנו לזה טוויסט, זה השתנה הרי מסיקור חיובי ל... מה זה היה? תעזור לי. הטיית סיקור, אתה מבין? ופה מתגלים כל הכשלים, ועוד צריך להסביר למה צריך פה את הרפורמה. איך אמר קודם ברדוגו? אם היה שימוע כאן לשופטים, אז הגברת גז לא הייתה מתמנה לבית המשפט. ותחשוב על זה שבן אדם עכשיו הולך להופיע בפניה, היא צריכה לחרוץ דין, כן? הגברת גז, אחרי שהיא יושבת בישיבה כזאת, שבו מחליטים מה שמחליטים בקשר לעדים, בתיק של ראש ממשלה. נכון. מה יגיד כלשהו מכל מקום אחר, כן? אני לא רוצה לתת את הדוגמה השחוקה של מסעוד המסדרות, כן? אבל זה פשוט בלתי נתפס. לצערנו בישראל 98.5% הרשאות בגלל השיטה הזאת. אין דבר כזה בשום מקום בעולם. מהסיבה הפשוטה, אין לאנשים דרך איך להתמודד מול הפרקליטות חוץ מלעשות עסקות טיעון. זה המציאות בישראל. נתניהו, למזלנו, לא הסכים לעסקת טיעון. ולכן כל מה שנקרא הזבל צף החוצה. ואיך אמר, אהרון ברק בראיון לברוכי? במילים שלי, כן, היינו כפסע מלהוציא אותו בכלים משפטיים לכאורה, כן, פסולים לגמרי של דילים כאלה, אתה מבין?
נעשה עסקה, נשאיר את הקלון לבית משפט, אבל נסכם איתו שהוא פורש מהחיים הפוליטיים. אתה מבין כמה הם דמוקרטים החבר'ה האלה שאנחנו מתעסקים איתם עכשיו? נכון, פשוט, ויותר מזה, הם ידעו בזמן אמת, בזכות האיכונים, היומנים ושאר העדויות, שלא הייתה פגישת המחיה. פגישת המחיה, אין תיק 4,000, אם אין תיק 4,000, אין התיקים האחרים. ככה אמר, המשך יבוא. וזה בעצמו. כן? פנטסטי. זה עוד לא נגמר. פנטסטי. תודה רבה, אבי וייס, ונהיה בקשר. תודה רבה לך. בוקר טוב, יום טוב לך. בוקר מבורך.